Step 7. אז אני מתיישב ליד איתי ודאי, אוכל לי את הנקניקייה שלי בכיף, פתאום אני שומע צעקות וזה, איפה הנקניקייה? אני נעלמה, לא מבין מה קורה, ומשם הכל התחיל. אני כולה רציתי לחמניה נקניקייה, הייתי בסדר נגמר הכל, פה לשם, שאלתי מה לא נשאר, ישר ניצן מזה, אמרו לי לא, יש פה את זה, לי לא רציתי. אז אני פשוט לא סיימתי את הנקניקייה שלי, הנקניקייה והלחמניה, ופה לשם יש עניין שלם סביב זה. וואלה, באתי לקחת אותה, הנקניקייה שלי השאירה לי ולבדואי שלי. מסתכל, פותח את הלחמניה, אין שם נקניקייה, אכלנו זין. התחילו חקירה וכולם חושדים בכולם, איך תדעו? עכשיו אני בהתחלה הייתי חושבת שזה יניב, כי זה כאילו הכי אופייני, ואז גם הוא נורא התרגש מכל העניין. כן, אתם הכי קרובים. אני נשבע, אני ואיך כל הפוליטים שהיה פה מאשימים אותנו. למה כששאלתי אם נשאר, הסתכלת אתה ואיתי אחד על השני. הנה מתגונן, ואז הבנתי שזה לא... מתי אני קונה משהו ולא מתוודא ממנו? לא, האמת לא. ואז שמתי לב שיועד נעלם, רק לשירותים, וחשבתי לעצמי, מי היחיד שיש לו בושה בלאכול בשר? ואז נפל לי האסימון. לא רוצה שידעו שהוא אכל בשר. לא, והפיצה תפעמים שלו לא הוזמנה, מסמיים לא. הוא בשירותים! איפה ביניהם? איפה זה? אם אנחנו מדיחים. יועד הוא היחיד שיש לו בעיה עם זה. זה יועד כי אם הוא באמת כפר ואכל בשר, זה דבר מאוד, וגם מאוד על הנקניקייה, כאילו... תמשיך הלאה. אבל אני טבעוני, כאילו, לא יודע. אני חשדתי ביניב ואיתי כאילו, שני זוג סוטים באמת. איתי, שנגיד הם עשו חצי חצי, סבבה. אז אתה מבין, אין פה עוד מישהו, אין לעוד מישהו אינטרס לאכול את הנקניקייה וכאילו שלא להגיד שהוא... כל אחד אוכל אותה. איזה אינטרס יש לו לאכול ואז להאשים אחרים? כי מה? כי הוא פסיכופת. כי הוא לא היה אמור אז אני פסיכופת. כי הוא רוצה לעשות כל הקטע הזה. ואף אחד לא יודע בזה. עד ש... אני ישן בין מינה ומשה כהן. הוא אדום. אז ניתן לכם סכם בחופשת מותר. כבר 16 דקות אני מזיין לכם את המוח, אני זה שחר. הזה של הגרגרן הזה נבחר ברגע הראשון שפתח את הפה שלו, אני ידעתי. כנ"ל. זה שלי. האמת, חשבתי באשל מההתחלה. אשל כאילו הבן אדם שיעשה דבר כזה. זה הבן אדם שיעשה דברים כאלה. וואלה, זה באמת מסה של מישהו פסיכופת. ישר בהתחלה העברתי את החשדות שלי לאשל. אני הייתי בטוח שזה הוא. וואלה, לא הייתי. וואלה. לא הייתי. אני כאילו מההתחלה חשדתי בסדר, כי כזה אני מכירה אותו בגיל קטן, היה לי ברור שזה הוא, זה פשוט כזה הוא. כשהפנו עליך אצבע מאשימה, איך הרגשת? הפתיע אותי. לא חשבתי שאנשים יחשבו על הדברים כאלה. ראיתי שנפגעת. כן, זה היה לא פשוט. אמרו שאתה... נזכרתי בתקופות אפלות בחיים שלי. אמרו שאתה שמן ומלוכלך. פרט חשוב, כמה נקניקיות אכלת בתוך הלחמניה הראשונה? 2. אוקיי. 2. אני חשדתי מההתחלה באשל, אבל אלה שכנעה אותי שזה יניב כי הוא גרגרן. מה אתה חושב על זה שאמרו את זה?
אנשים כל הזמן יחפשו מה רע. אף פעם לא מתמקדים בטוב. אף פעם לא מתמקדים בטוב. ואת יודעת למה זה? כי קשה להם פשוט. קשה להם בחיים של עצמם. מחפשים במה להאשים אחרים. זהו, אני הייתי איש טוב תמיד. אני בחיים לא אגנוב. ואם היית גונב, היית מודה? ואם הייתי גונב, הייתי מודה, וואלה. וואלה מלך. ילד טוב, אין מה לומר. ילד טוב ירושלים. יאללה, תודה לך. אני הקורבן. את הקורבן בעצם. אני הקורבן. תבכי, יאללה. ומה בעצם השאלה המתבקשת? מה את חושבת על התמונה הזאת? כמו שעדיין לא סומך על אף אחד פה, כי הם אנשים בריאים מאוד. פקדו לי אחד בנפש. תודה. לא יכולתי לעמוד בפיתוח. ראיתי את הנקניקייה ואמרתי... אני רוצה. ישבתי פה ליד איתי כי אני אוהב אותו. אתה על הזין. והיה לי בבטן ריק, משהו חסר. אמרתי, אולי נשאר פה עוד נקניקייה. בהתחלה זה היה ביטום. אולי נשאר פה עוד נקניקייה. מחבאה, מוצא אחת. ואוכל אותה ככה. אפילו בלי הלחמניה. הוא העלים אותה. אני כבר כל 5 שעות הסתכלתי על זה. אם היית אוכל את זה עם הלחמניה, הכל היה נראה כאילו... אני מחזיק את הנקניקייה ככה, טיפה של לחמניה פה. כל זה נקניקייה עם קטשופ. I don't know what you heard about me, but a bitch can't get $1 out of me.